רגע של מוסר. נותנים נדבה למשכן. כל איש נשאו ליבו. נשאו ליבו הביא למשכן. מה זה נשאו ליבו? תעשה את המצווה בשמחה. אתה עושה מצווה, תהיה שמח בו, תהיה שמחה. אמר פעם מישהו, השמחה היא לא מצווה. והעצבות זה לא עבירה, אבל מה שהשמחה עושה לאדם, שום מצווה לא עושה. כשאתה שמח במצווה, אתה מגיע לדרגה עצומה, עצומה, עצומה. ומה שהעצבות עושה, שום עבירה לא עושה. אומנם זה לא עבירה, עצבות, אבל אתה עצוב? אם אתה מוריד לך את הדופק מהלב שלך, אתה לא אדם. שמחה במצוות. האריזל אומר, יותר מאשר החטא גורם לאדם, העצבות מהחטא גורמת. העצבות זה נפילה. השמחה זה התרוממות. תתרומם למעלה במצוות. ולעולם, זה לא עבירה עצבות? כן. העצבות זה מקור לפורענות, זה נפילה, היא דרדור מההר. עבדו את השם בשמחה.